לפני זמן קצר, בזמן שפעלנו במרחב חתמה שומרון, רכב חשוב התקרב אל עבר מחסום חפה 5 שבכניסה לעיר שכם, וביצע ירי לעבר העמדה הצבאית. אני והחיילים שלי מיחידה 636, שהיינו בנקודה, חתרנו למגע וירינו לעבר המחבלים. עצרנו את אחד המחבלים שנפצעו, וגם החרמנו את נשקו ואת רכב המחבלים, בו נמצאו אמצעי לחימה נוספים.